רד. רד. גוד מורנינג, בוקר אור חברים. בוקר מושלם ומדהים. אין ספק שכל האנרגיה שאנחנו מוציאים החוצה חוזרת אלינו, כמו בומרנג, בחיי. אני מרגיש נלהב. דפקתי אימון מדהים דבר ראשון, חוץ מהחלק של הרגליים, היה שם איזה מכשיר אחד שבור, עשיתי תרגיל אחד ועוד תרגיל אחד שאני שונא לגמרי. אתם יודעים שזה על ספסל כזה שאתה יושב ואז אתה לוקח את הרגליים אחורה, לא קדימה, אחורה. שונא את זה. זה לרגל האחורית, זה לירך. קיצור, אבל זה היה נחמד, היה אחלה אימון באמת, וזה מושלם. אני מרגיש שאני משתפר מיום ליום. ואתם לא מבינים כמה זה נכון. האנרגיה שאנחנו משדרים החוצה, זו האנרגיה שחוזרת אלינו חזרה. וכל בוקר שאני פותח את הבוקר שלי עם מצלמה ומצלם ומדבר על דברים חיוביים ועל מוטיבציה ועל השראה, זה חוזר אליי כמו בומרנג ביום יום. בחיי, אני יכול להביא לכם 1,000 דוגמאות בחיי. יש לי דוגמה אחת מטורפת שכרגע אני לא יכול לדבר עליה בכלל, אבל באמת, חייכו לעולם. אתם לא מבינים, זה הפאקינג כוח שלנו. זה הפאקינג כוח שלנו. אני באמת לא מבין איך אנשים מצליחים להגיע ל-200 חלבונים ביום. זה פסיכי, זה מטורף, זה באמת לאכול כל היום. זה לאכול מלא חזה עוף, זה לאכול מלא... זה פשוט לאכול מלא. לאכול מלא חזה עוף, לאכול מלא יוגורטים, לאכול איזה... לשתות איזה 3 פעם שייק. אני למשל שותה 3, שייק אחד רגיל ושייק אחד כאילו כפול עם 2 מנות, עם 2 סקופים, ושזה כאילו כבר... כמה זה? 50, 60, 70, 75, רק מבחינת השייקים, ואני עדיין לא מצליח להגיע ל-200 או ל-180, אני מגיע ל-150 גג והגזמנו. היי, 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 טירוף. העבודה שאנחנו עושים על עצמנו, זאת המתנה שאנחנו נותנים לכולם. בעצם העובדה שאנשים רואים אותנו עושים את זה, אנחנו נותנים מוטיבציה לאנשים אחרים שצופים בנו, וזו המטרה העיקרית שלי. אני באמת רוצה לגרום לכם לקחת את עצמכם בידיים ולגרום לדברים להשתנות, כי באמת אפשר לשנות כל דבר, גם כשאתה נמצא בשפל התחתון הכי למטה בעולם, וזה בדיוק איפה שהייתי. בואו אני אדבר על זה רגע. הייתי, אתם יודעים, לא סתם יש לי בערוץ 210 מנויים, וכרגע כל ולוג שאני מעלה זה 300 צפיות. אם אנשים זוכרים אותי מהעבר, עשיתי דברים מטורפים, עשיתי דברים פסיכיים, ולא עצרתי מלכת, לא עצרתי לשנייה אחת, ולא הרערתי במה שאני עושה, ופשוט המשכתי לרוץ והצלחתי. בוא נגיד שהייתי בטופ וירדתי לתחתית של התחתית, מתחת לקו האפס, מתחת לים המלח ירדתי. ולאחרונה, מה זה לאחרונה? כבר תקופה ארוכה? לא, זה לא בדיוק נכון להגיד את זה, כי כבר תקופה באמת ארוכה, כבר שנה פלוס, אני בשיא של השיא שלי, ועכשיו הוא רק מתגבר ועולה. כל יום שעובר אני באמת מרגיש שאני עולה רמה אחת. כל יום אתה עולה רמה אחת, אתה מטרה להגיע ל-100, לא כזה מסובך. ואנחנו בדרך לשם, אנחנו קרובים לשם יותר מתמיד. אחד הדברים הכי חשובים זה באמת לעבוד על עצמנו. כולנו חייבים ללמוד ולדעת איך לעמוד בלוח זמנים של עצמנו, איך לגרום למטרות שלנו באמת לקרות, איך להכניס בעצמנו מלא מוטיבציה, כי זה לא משהו מובן מאליו שבן אדם מתעורר כל יום ב-6 בבוקר ויש לו מוטיבציה. והיא לא נגמרת. אתם בטח מכירים מלא אנשים שאומרים, יאללה, אני נרשם לחדר כושר, בום, מלאה מוטיבציה, מלאה השראה. יום למחרת, הם כבר לא הולכים לחדר כושר. יש אלפי אנשים, זה הטריק השיווקי של חדרי הכושר, בגלל זה זה מנוי שנתי. אנשים נרשמים לחדר כושר, והם לא הולכים לחדר כושר. אני מכיר לפחות 10 כאלה שרשומים לחדר כושר, והם דרכו בחדר כושר פעמיים בלבד. הם לא הלכו יותר לחדר כושר. כרגע אני ספציפית מדבר על חדר כושר, אבל תחשבו שאני משייך את זה לכל דבר אחר בעולם, לכל תחום אחר בחיים שלנו. פיתוח עצמי זה אחד המרכיבים הכי חשובים בשביל לשמור את הנר דולק לעד, את הנר של המוטיבציה שלנו להמשיך ולהמשיך ולהמשיך ולא לעצור לעד. תתחילו בלקרוא כמה ספרים. אני יכול להמליץ לכם עכשיו על 5 ספרים נהדרים. בואו נעשה את זה. שיכולים לשנות לכם את החיים מקצה לקצה. אני אתחיל עם אחד הספרים שכנראה שמעתם עליו. לא, בעצם לא, אני לא אקח את הספרים השטחיים שכולם מספרים לכם עליהם. בואו נתחיל עם מגע הזהב של דונלד טראמפ. דונלד טראמפ, אגב, אחד האנשים שאני ממש ממש מעריץ וממש ממש אוהב. ורוברט קוואסאקי, שתיהם כתבו את הספר הזה ביחד. מגע הזהב קוראים לו, ממליץ בחום. ובואו נראה, בואו נראה. כיצד לרכוש ידידים והשפעה של דייל קרני. ספר טוב, דו איט, לכו על זה. זה ספר ממש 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 ישן.
אבל הוא מומלץ. בתור התחלה זה ספר ממש בייסיק פשוט, בלי יותר מדי נוסחאות ובלי זה. הוא גם ממש מעורפל לדעתי, הוא לא יותר מדי פרקטי, אבל זה ספר שבאמת יכול לדרבן אתכם ולהכניס לכם בתודעה שהכל אפשרי. אופה, זה ספר מדהים שעדיין לא קראתי. סיפור חיי של ביבי. איזה קליק בית. בדיוק, כל עניין הפוליטיקה והשיט הזה שהולך במדינה בחיי, אנשים חולי רוח. זה ספר מעניין, אני לא ממליץ עליו כי לא קראתי אותו, אני לא יודע, אבל סתם אומר, הוא קפץ לי כרגע בספרייה, אז אמרתי, אני אראה. זה אחד הספרים המדהימים, חברים, 4 שעות עבודה בשבוע. ממליץ בחום, זה ספר מאוד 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 פרקטי ומעשי. הוא ידריך אתכם גם מה לעשות, איך לעשות, ושיש לכם אופציה להגיע לכל... כל העולם, כל העולם כזה קטן, הוא מדבר פה על אופציות של אנשים שיכולים לתפל לך את הפלטפורמות החברתיות או את המייל בצורה חופשית ותמידית בגרושים על ידי עודים שפשוט עושים את זה $5 לחודש, משהו כזה, משהו מוגזם. זה גם לא בדיוק סיימתי, אבל אני יכול להגיד לכם שזה ספר מומלץ בחום. להפוך לאומן בשאלת שאלות. אם תדעו לשאול את השאלה הנכונה, אתם תנצחו בעולם הזה. ועכשיו נפל לי הסימון בכלל, זה מתקשר עוד לצ'אט GPT, תחשבו שכאילו, כשאתה יודע לשאול את השאלה הנכונה, הוא יענה לך בצורה מפורטת ומותאמת בדיוק אליך לפי הצרכים שלך, במיוחד למי שיש צ'אט GPT 4, שזה עולם ומלואו משהו אחר לחלוטין. קראתי גם איזה כתבה שחלק מהמידע שהוא נותן הוא שקרי, ואז נפתחה לזה איזה חקירה פילדלפית או לא יודע מה מומי, קיצור, אתם יודעים, אבל זה העולם שלנו. מרגיש שבלבלתי קצת את המוח, אבל בסדר, לא נורא, זה מעולה, זה טוב לנו. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולהגיב למטה בתגובות כשסיימתם. אני אוהב אתכם חברים, peace and love.